ג'ונס מוציא את הכדור ללוטטי מול וויליאמס, נעצר. אולי בכל זאת מנסה עוד כדרו ועוד אחד, ובסוף כמעט איבוד היה, אבל רק כמעט. שבע שניות, איקי מוציא, ספנסר וייס עד הסוף ילך, נבלם על ידי ג'רום מיינסי, עבירה של ריימן. ואומר לשחקנים, חילופים אוטומטיים, לא משנה אם זה גארד, חסימה של גארד לגארד, גארד לגבוה, מנסה, רוצה להקשות כמה שיותר הנס ציון. וואו, ג'רום מיינסי.